ניר ברקת, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. מבחינה הליכוד בימים אלה. בוא נתחיל איתך עם הניסיון שלך בתחום הסייבר. מה האינפוט שלך בפרשיית הסלולרי של גנץ? תראה, קודם כל, ברור שצריך להיזהר ומישהו פה לא נזהר. אני חושב שכל אדם צריך לדעת, בוודאי מי שיש לו ניסיון בתחומים הללו, לי, בסייבר, לגנץ, מהצבא. הכל פרוץ וצריך מאוד מאוד להיזהר. ואני חושב שהשאלה היותר מרכזית שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו זה הרי האיראנים מאוד מאוד לא רוצים את ראש הממשלה נתניהו. ולא סתם הם מחפשים להתלבש על בני גנץ, לחפש אצלו חולשות. איך זה או קשור? לא הבנתי. או שרגיו הבא. איראן אין, מדבר הם על כך ש... רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אם הם לא רוצים את נתניהו... האיראנים מחפשים, איך האיראנים זה מחפשים עוזר את לתקוף גנץ. האיראנים מחפשים את גנץ. מחפשים נקודות תורפה שלו. הם כמובן היו מעדיפים שבני גנץ יהיה בשלטון, ומחפשים עליו חומרים שיוכלו לנצל אותו. הרי להזכיר שראש הממשלה נתניהו בנושא איראן אה, הפך את האמריקאים, יצר סנקציות, זה הדבר האחרון שהם רוצים. והם יעשו כל דבר, האיראנים <ספק> יעשו כל דבר, <ספק> <שאלה> שראש <ספק> הממשלה <אתה ספק> נתניהו <ספק> לא יצא <מאמין>, לא <ספק> בדרכו. השאלה אם אתה באמת מאמין, גם אם האיראנים לצורך העניין מחזיקים איזה שהם פרטים מביכים נניח על בני גנץ, אתה באמת מאמין שהרמטכ"ל לשעבר, שיכול להיות ראש ממשלה, עלול לעמוד בפני סחטנות איראנית? מה, מה הם ירצו ממנו? איך הם יסחטו אותו? תראי, בוודאי שכן. האיראנים מחפשים דרכים להניע ראש ממשלה. אם נתניהו הם לא יכלו. עם כל הלחץ הבינלאומי, נתניהו עמד בפרץ והפך את הקערה של ההסכם ה... גרעין עליהם, והם יעשו כל דבר, ולכן הם מחפשים, מחפשים, והניסיונות החיפוש האלה, אנחנו ברקת. לא יודעים הרי מה היה בפלאפון שלו. נכון, אבל מה שאתה אומר הוא לא לוגי, הוא לא מסתדר מבחינה לוגית לכל מי ששומע אותך. אתה אומר הם לא רוצים את נתניהו, בסדר, מקבל את זה. הם רוצים את גנץ, אתה יודע מה? בסדר, מקבל את זה. ואז הם תוקפים את גנץ כדי לחפש את החולשות שלו? הרי מי שיקבע מי יהיה ראש הממשלה זה אזרחי מדינת ישראל, לא האיראנים, באמצעות איזו פריצת סייבר <חוך>, כזו או אחרת. <טילה> A, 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 בדיוק הפוך, yeah. הרי אם הם יודעים שהוא חלש, אז לחפש עליו חומרים, אז הוא ייכנע, הוא יכול בלחץ הזה לא לעמוד בעתיד. כפי שאגב, אני רוצה להזכיר שההסכם האיראני, גם לפיד וגם גנץ כבר הסכימו עם אובמה, הם, הם קיבלו את זה כנתון ועברו הלאה. עכשיו, אם מישהו חלש, אתה מחפש עליו חומרים, להחזיק אותו, אתה יודע איפה, בשביל להניע אותו משיקולים כאלה ואחרים. זה א' ב', זה ברור לחלוטין. תגיד, ראש הממשלה נתניהו עומד, כידוע, בראש מערך הסדר, אחראי על שירותי הביון. יש מי שטוען שאליו מופנית האצבע המאשימה להדלפה של הסיפור הזה. את יודעת, אני מכיר אנשים שתופסים אותם, אז הם מחפשים להאשים אחרים. נתניהו הכחיש, בחייאת דינק, הדבר הנכון מבחינת בני גנץ לומר, חברים, לא בסדר, אנחנו נשמור על הפלאפונים שלנו ועל דברים בעתיד, ולא להאשים אחרים. הרי המוטיבציה פה של האיראנים היא מאוד גדולה. תפסו אותו על חם, תגיד, טעו איתי, ועוברים הלאה, הוא לא עשה את זה. תגיד, אתה חושב שזה יכול לגרום נזק למערכת הבחירות בישראל? ל לייצר דסטביליזציה סטביליזציה או... או חוסר אמון למה שקורה כאן? תראה, זה לא תקין. כשפורצים לך לפלאפון, זה לא בסדר. ואתה צריך לבדוק את המערכות שלך, זה חוסר זהירות, זה חוסר ניסיון, זה מראה... על חוסר הניזון, גם בדברים הללו, באמת מפליא. הרי בני גנץ, בדיוק השבוע הייתי בפאנל, שבוע שעבר, ושאלו אותי על בני גנץ, על הפן הכלכלי, והסברתי שכמשקיע, אני השקעתי בסטארט-אפים רבים, ובן אדם שגומר 50 מיליון דולר על הסטארט-אפ הראשון שלו, ועכשיו מבקש לנהל מיליארדי שקלים של הציבור, זה לא הגיוני, זה לא סביר, זה דגל אדום גדול, זה חוסר ניסיון. מצד <חוסר> שני, הוא... גורמים אומרים שכמעט כל, כל פלאפון שקיים היום במערכת אפשר לפרוץ עליו. השאלה אם אתם יודעים על דברים מסוימים שיש, שיש בתוך הפלאפון של בני גנץ, שעלולים להשפיע על מערכת הבחירות. <חוסר> אז אנחנו לא יודעים. אם בני גנץ לא יציג מה החומרים במרכאות ה"מביכים" שיש לו, אנחנו לא נדע. אבל אני חושב שזה עוד פעם מצביע על חוסר ניסיון ופרספקטיבה, וזה מתחבר גם עם התמונה היותר גדולה. של uh, uh, קבוצה, של uh, לפיד-גנץ, שהם לא ביחד כולם עם דבק אידיאולוגי, שהשמאל קורא להם ימין, והימין קורא להם שמאל, ובוודאי ובוודאי שהם לא ימין, ואנחנו מסתכלים על אנשים חסרי ניסיון שנופלים על דברים קטנים. אז איך נוכל לתת להם לנהל מדינה? זה הבעיה. אני חושב שהאתגר הזה, כל תושב במדינת ישראל צריך לשאול את עצמו. זה הבן אדם שאנחנו רוצים לתת לו... להוביל את מדינת ישראל, okay. שלא בדיוק מה... זהיר ולא בדיוק בעל ניסיון חיובי בתחום הקליטרי. מר ברקת, אנחנו הקמטאית, לא יודעים עד הסוף, אגב... והאיראנים לא רוצים... אנחנו לא יודעים עד הסוף מה בדיוק קרה שם, ולכן אולי הגיע הזמן שהשב"כ ייתן הכרזה והצהרה רשמית ופומבית. ואנחנו גם יודעים שעוד שרים בקבינט קיבלו התראה, פרסמנו את זה ביום שישי, שמתעסקים להם בטלפון גורמים חיצוניים, אז אנחנו לא יודעים מי עוד נפגע, אבל בואו נתקדם על הנושאים הפוליטיים. ביומיים, יומיים, שלושה האחרונים, מדברים על הגזענות שלכם בליכוד, השרה מירי רגב אמרה את מה שהיא אמרה על זה שהוציאו אותה מהפריים, ואבי גבאי אומר, אתם מפלגה גזענית. תראה, אני רוצה להגיד לך שהרשימה שלנו בפריימריז נבחרה בפריימריז פתוחים, דמוקרטיים. קשה להתווכח עם רצון מפ... מצביעי הליכוד. כלומר, בעניין הזה אין בכלל ויכוח. כן, אבל אומר ו... אבי גבאי, ו... מזרחי ו... לא יכול להצביע לנתניהו. ו... מזרחי לא יכול להצביע לנתניהו. מפלגה גזענית. רוני, ו... מה נדיבר ארוכות על איך הוא אותך. מתייחס למזרחים? נ... נראה לי שלאבי גבאי נגמרו ה... טיעונים, אז הוא מחפש את הדבר הנמוך ביותר שאפשר לטעון כלפי הליכוד. רק שיבוא, יעשה איתנו סיבוב באירועים של הליכוד, ויראה את החום ואת האהבה ואת באמת השילוביות בין המגזרים השונים. אבל זה לא רק אבי גבאי, אנחנו רואים את התמונה הזאת, אדוני מר ברקת, רואים את התמונה הזאת, אתם נמצאים שם, גם אתה וגם יואב גלנט, שנמצאים אחרי מי רגב, באותה רשימה שנבחרה בפריימריז הפתוחים בליכוד. למה היא לא שם? אני חושב שלא ניתן לגזור מתמונה ספציפית אחת, מעשרות אלפי תמונות שיש בליכוד ומהחשיפה שיש לכל חברי הליכוד, בוודאי ובוודאי לחברתי מירי רגב. אני לא חושב שאפשר uh, לטעון טענה שכזאת, וזה לא, זה נשמע לא רציני, זה לחפש באמת לקושש קולות עם uh, טיעונים מאוד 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 נמוכים. אני לא קונה את זה והציבור לא קונה את זה. כן. תגיד, הפערים בסקרים עדיין נשמרים, משהו כמו שלושה ארבעה מנדטים. תלוי באיזה סקר בוחנים את זה, זה משהו שמתחיל להציק לכם, להטריד אתכם, או שאתם אומרים זה קטן מדי מכדי שזה יטריד את הליכוד? אני חושב שהאתגר הגדול שאנחנו מנסים להציג לציבור זה מי יוביל את המדינה. ראש ממשלה עם ניסיון, עם קו, תסתכלו אחורה עשור, תסתכלו על הנבחרת המשולבת שלנו לקדימה, או אנשים חסרי ניסיון. בכלכלה, בפרספקטיבה בינלאומית. זה האתגר הגדול. כן, אבל הצד הניסיון לא צריך גם להזכיר, צריך גם להזכיר, לאמירה כזו, קטנה להזכיר כזו אחרת. צריך להזכיר שלראש הממשלה הזה יש גם תיקים, כנראה יעמוד בפני כתב אישום, בכפוף לשימוע. ולכן אני אומרת, כל הדברים הללו, בכפוף לשימוע, שיהיה שימוע, ואז נדבר, ויש סבירות גבוהה מאוד. שראש הממשלה יצא זכאי, זה תהליך משפטי, שלא קשור לנושא של מי יוביל את המדינה. מי צריך להוביל את המדינה הזה הם אנשים עם ניסי או לחליפין קבוצה של לפיד-גנץ, חסרי ניסיון פוליטי בפרספקטיבה בינלאומית, כלכלית. חברים, זה לא רציני. וככל שהציבור יתעמק בשאלה המרכזית הזאת, מי יוביל את המדינה? האם ללכת קדימה עם הקבוצה שהוכיחה את עצמה, או במידה רבה מאוד ללכת אחורה או לסימן שאלה מאוד מאוד גדול על הראש של החברים? דגל אדום כלכלי שמתנוסס עליהם. זו שאלת המפתח, ואני מציע בתקופה שכזו... לא להיכנס לזוטות הללו, להתעסק בנושא המרכזי. ואני אגב, אומר לכם, אני, נושא אני מרכזי. מאוד חושש שהציבור יכול להתבלבל. אגב, אם כבר מבלבלים את הציבור, אז בואו נבלבל אותו גם עם התפתחויות מאוד מאוד מדאיגות ומטרידות בתיק 3000. פרשת הצוללות יותר ויותר הקשרים וחוטים מחברים את נתניהו לפרשייה הזו. אתם מודאגים? אתה רואה את זה קורה? בנניהו אפילו לא מואשם בתיק הזה. ואני מציע למי שיש טענה, שיפנה ליועצים המשפטיים שיבדקו אותה, ולא לנסות להדביק לראש הממשלה שלנו דברים שהם סימני שאלה גדולים, או סימני קריאה מבחינת האנשים ש... תנו, תנו לתהליכים המשפטיים להתנהל, והשאלה זה לנסות להסיט, עוד פעם, הנה זו דוגמה, עוד פעם לנסות להסיט את השאלה המרכזית, מי יוביל את מדינת ישראל קדימה. וכל ציבור שיכול, חלילה לנו עם ההסכם הגרעין, והסנקציות וה לא היו מופעלות היום כמו שאמריקאים מפעילים, מה היה מצבה של מדינת ישראל? חלילה לנו, אם סוציאליסטים ינהלו את המדינה במקום שוק פתוח, מה יכול לקרות למדינת ישראל? אלה השאלות המרכזיות okay. שהציבור צריך לשאול את עצמו. וסליחה שאני חוזר לזה כל הזמן. לא, לא, <סיע> זה okay. השאלה המרכזית. אתה צודק לגמרי, <פשוט>, פשוט יש לנו גם לפעמים תחושה שמישהו משחק, מקשקש בכלב, מה שנקרא. <אח> משחקים <מסחק> <מסחק> לנו במוח <כעניין>, קצת. זה ניסיון להסיט את דעת הקהל. נכון, יכול להיות שגם מצדכם. טוב. ככה זה בקמפיינים. ניר ברקת, תודה רבה. בוקר טוב. כל טוב, להתראות יום טוב.